לא כל כך חברים, כאן היום אני אראה לכם איך לעשות פתיחת טיקט עם הפוט הזה ועם הפוט הזה לעשות verify, קבלו רול, אוקיי? נתנו עוד לשנת הרול, אוקיי. נתחיל עם טיקט יותר קל, אוקיי? צריכים לצרף את הבוט, יש לכם קישור למטה כמובן, כמו כל סרטון, זה מצרפים, או שיש לכם שרת מהבוט הזה, שלוחצים על אפל, אדד זה. עכשיו נכנסים לפה וויס לתוך האתר שלהם, אוקיי? עכשיו לוחצים על אתר הדיסקורד שלכם, לי כבר הוספתי אותו, הולכים לפה, עושים פה קריט של טיקט, סתם, נראה לכם, אוקיי, סואן, באיזה קטגוריה אתם רוצים שזה יהיה, אוקיי? טיקט, לא, זה לא טיקט, הנה, פתח טיקט, ועכשיו הולכים לפה, לוקס טיקט, אני מחק את זה, ופתח טיקט, יש איזה סקור רק שתעובד, את הטיקט, טיקט פתוח, הופה, פלין, יש עם זה בעיות, אבל בסדר, פלין, זה מבטא לכם שורה, אתם יכולים לפתוח את זה מחדש, שזה אני לא יודע, טוב, אוקיי, עושים טיקט, איך עושים טיקט לוג, זה אני שם רק לשים את זה גבוה אצלי, יש לכם פה לוגיץ, פה אתם מפעילים מה שאתם רוצים, אופן, סגירה, בשביל הכל עכשיו כי אין כוח להחליט, לוג, טיקט, החדר שאתם רוצים, כמובן, יופי, עכשיו אתם רואים, יש פה רק 3 נכון? רואים, פתח טיקט, אוקיי? לוגס, אופן, אוקיי? פין, טיקט, פין, וזה נותן את הזרה, נכון? פה זה מראה כתום, לפני שזה נסגר. פה אתם יכולים לפתוח אותו מחדש, ופה לסגור, לסגור, וסגר, טיקט לו, לוקס טיקט, נסגר, ירוק, צהוב, אדום. אוקיי, עכשיו נראה לכם איך עושים אימות, בעצם. אם לבוט הזה, גם לא נשים קישור בתיאור. אם לפה לאתר שלו, כמובן שגם לא נשים קישור בתיאור. הנה הדיסקורד שלכם. אחרי שהתחברתם לדיסקורד, בעצם אתם בוחרים באיזה שרת אתם רוצים, עכשיו פה אני רוצה, אוקיי, רולס, כאן, אוקיי, עכשיו אדט, לפני זה, אתם יוצרים חדר רשם באימות, ואתם חברים שיהיה לו קטגוריה כאלה, הבנתם שאפשר לסגור אותם, הבנתם? חייבים, אוקיי? יופי. טוב, אז אני עובד על זה, אוקיי? תלמו ממה שראיתם. זה משאירים את זה פה, זה איזה חדר אתם רוצים שזה יהיה. פה סתם, נקרא לזה אימות, רק עם המפתח בא לי. נעשה את זה, עם מפתח, אימות, לא שהייתי יכול. לא יודע, לא משנה. לא, שים פה SON, פה אימות, אדד, סתם, אל תגלו שם, תגלו פה אדד אימוג'י. למשל לפי איזה אימוג'י אתם רוצים שיש את האימות, אוקיי, חבר קהילה, עוד אדד אימוג'י, ככה, לא הבנתי, טוב, קיצר אחרי זה, verify, אוקיי, עכשיו כאן, אל תיגעו, אוי, טוב תעשיתי איזה דקה, אני אחזור לכם שנסיים. טוב, אז חברים, חזרנו למקום פה, verify, אדד אימוג'י עשינו, create, אוקיי, דיסקורד, אתם רואים אימות, זה מה שכתוב למעלה, זה פה. אני אחזור אליכם, שנייה, אני רק רוצה לסדר פה דברים. זה בשורה שלנו, תלחצו על האמות שלמטה ותקבלו רול, אוקיי? עכשיו סייב, שולחים הדיס, תלחצו על האמות שלמטה וקבלו את הרול, ותקבלו רול.
היי, תודה שבחרת לבוא לשחק בשירת שלנו. אוקיי, אז חברים, ככה עושים את זה בעצם, אם אתם אומרים שזה לא שם לי רול, אין לי רולים, חבר קהילה, אוקיי, מוריד לי חבר קהילה, סתם עוד פעם, יש לי חבר קהילה, אני רואה את כל החברים, מן הסתם כן יש לי שחט, מן הסתם יש את כל הרולים, אני מתכנת, מי שלא יודע, טוב, אני מקווה שנהנתם. וזה הסרטון היום, איך לעשות אימות. דקה, שכחתי. אני אראה לכם גם איך לעשות הגרלה. שים פה על הבוט, אוקיי? תהיו, אוקיי. טוב, כאן לוחצים, אוקיי? כאן אתם בוחרים את הזמן, למשל, 1 minute. כמה זוכים יהיו? 2, 1, 2, 1, 3. אוקיי. זה הפרס יהיה, וזה תיאור שיהיה. אוקיי, עכשיו נכנסים להגרלה, זה 1 minute, כמה שניות כאילו. נכנסתי להגרלה, הופה הנה, זה הזוכה של ההגרלה, הבנתם? אז בקיצר ככה עושים את זה, מקווה שנהנתם בסרטון, ויאללה